האמנית הקודמת שראינו, נירית תקלה, בחרה לתאר את המציאות שנשים יוצאות אתיופיה חוות באמצעות תיאור של מקרה אמיתי שקרה, טבילה שנשים נאלצו לעשות בהוראת הממסד הרבני. יש אמניות נוספות שעסוקות מאוד בנושא הזה של טקס הטבילה וההכרה בזהותן הדתית, היהודית, על ידי הממסד בישראל. אבל הן לא מתייחסות לאירוע ההיסטורי המסוים זה או אחר שנחשפו אליו, אלא מייצרות עמדה ביקורתית עקרונית בנוגע לסוגיית הטבילה לחומרה של יוצאות אתיופיה בישראל. גודאי ביטאולין ארז, שהיא בוגרת אוניברסיטת חיפה, יצרה את עבודת האומנות הזו כתגובה לנושא של הטבילה. ביצירה נראית אישה טובלת במים שנראים כמו אגם או נהר. האישה לובשת שמלה לבנה ויש לה הנומה. הצילום הזה הוא חלק מסדרת צילומים שתיעדה את המיצג האומנותי שביצעה ביטאולין ארז. את המיצג היא בחרה לעשות לבדה, ללא קהל שצופה בה, ויש לו תיעוד רק בצילומי סטילס. האישה ביצירה מבצעת אקט של טבילה במים, אבל היא לא נמצאת בבית מרחץ מודרני, מוסדר, מתקדם טכנולוגית, אלא בשטח פתוח, בטבע, כמו שיהודי ביתא ישראל היו טובלים כשהיו באתיופיה. בואו נתעמק באלמנטים השונים שמרכיבים את היצירה. הדמות לובשת שמלת חתונה, יש לה הנומה לבנה, למותניה קשורה חגורה שעשויה מבד, שבקצה שלה מגן דוד עשוי מזרדים. שימו לב, זאת אישה שנמצאת בהיריון מתקדם, ומגן הדוד שמחובר למותניים שלה מרמז על חבל הטבור, המחבר בין האם לתינוק שבתוך הרחם. כלומר, ביטאולין ארז עושה שימוש במטאפורה מעולם החוויות הנשי כדי לדבר על הקהילה כולה. מה הכוונה של המיצג? אפשר לומר שכמו שקהילת ביתא ישראל קשורה ומחוברת לתורה, למצוות, ולא יכולה לנתק עצמה מהן, וכמו שתינוק ברחם אמו זקוק למזון ולחמצן ממנה, גם היא לא יכולה להתקיים ולחיות מבלי חבל ההצלה הזה. ואכן, האומנית רואה עצמה כחלק בלתי נפרד מהעם היהודי, והיא מחויבת לגמרי ליהדות. אבל עם זאת, ובניגוד לדור הנשים המבוגרות שנאלצו לקבל בשתיקה ובהכנעה את הגיור שנכפה עליהם עם הגיען לישראל, ביטאולין ארז כבר מייצגת דור חדש, דור צעיר, דור שלא מוכן לקבל השפלות והוראות מרבנים ממוצא מערבי שלא יודעים מה עבר על הקהילה בעודה באתיופיה ולא מבינים עד כמה התאמצה לשמור על מצוות הטבילה. משום כך, היא לא מוכנה לעשות טבילה תחת עיניים שמשגיחות עליה, ולא משנה אם זאת בלנית או גבר שמייצג את הממסד הרבני. היא בוחרת לחזור למנהגים השורשיים של קהילת ביתא ישראל שנהגה לטבול במקווי מים פתוחים. היא בוחרת לעשות תיקון להשפלה שחוו דור הנשים הקודם ולטבול בחיק הטבע, באופן עצמאי וחופשי מפיקוח של עיניים מערביות. גם האמנית זו עידיתו יוסף, בוגרת מכללת ספיר, מתמקדת בזהות המגדרית, דתית, אתנית שלה, בהקשר של היותה יוצאת אתיופיה שחיה בישראל. ביצירה פייטה, שהוא מיצג שנעשה מול קהל, היא יצרה פעולה מתמשכת בזמן. בצילום שלפנינו, אנו רואים אותה בתחילת המיצג, כשהיא טובלת בגד אתיופי מסורתי באבקת גבס שמעורבבת במים שבתוך דלי, והיא מספיגה את הבד בבלילה, עד שהבד כולו כוסה בחומר הלבן הרטוב. בהמשך היא התעטפה בבד הזה והתיישבה על כיסא. היא ישבה ללא תנועה במשך 20 דקות, עד שהבד הרטוב התייבש לגמרי והתקשה כולו. בשלב הזה היא השתחררה לאט ובזהירות מהבד, והתרוממה מהישיבה על הכיסא. הבד נשאר על הכיסא ללא דמות אנושית בתוכו, אבל עדיין שמר על קווי המתאר של האישה שהייתה בו. היצירה עוסקת בזהות ותחושת שייכות של האומנית כאישה וכיהודייה. פרשנות אחת שעלתה במחקר על אודות המיצג הזה היא שזוהי תגובה של יוסף על נושא הטבילה של הנשים הצעירות בקהילה דווקא, ועל יחס הממסד הדתי לרמת היהדות של נשים יוצאות אתיופיה שהגיעו לפני עשורים
כילדות לישראל, או אפילו של נשים שכבר אפילו ממש נולדו בארץ ושמבקשות בבגרותן לבוא בברית הנישואים. נשים רבות יוצאות אתיופיה שמבקשות להתחתן מגלות לפתע שהן לא יכולות לגשת לרבנות בעיר ביגוריהן ככל הנשים במדינה. הן מופנות לרב מיוחד שעורך ברור על השושלת המשפחתית שלהם והרקע שממנו הן באות כדי לגלות אם הן יהודיות לפי חוקי הרבנות. אם מתגלה חשש, הרי שהן מחויבות לעבור טבילה לחומרה לפני שיוכלו לקבל רישיון להינשא. הנוזל שטפטף במשך כל המיצג על ראשה של הדמות היושבת מתפרש כעת כתיאור של עינוי איטי ומתמשך, קצת כמו התהליכים הבירוקרטיים שמוטלים על יוצאות אתיופיה בבואן להסדיר נושאים של מעמד אישי, שהשליטה המלאה בהם נתונה, כזכור, בידי הרבנות הראשית לישראל, למשל הטבילה לחומרה לקראת הנישואים. הטיפול בנשים שהגיעו במסגרת מבצעי משה ושלמה ונתבקשו לעבור טבילה היה קולקטיבי עם הבניה מיוחדת של גבולות זמן ומרחב רק עבורן. הן עברו את החוויה בגיורים המוניים, כשנציגי בתי דין רבניים מיוחדים היו מגיעים אל מרכזי הקליטה שבהן התגוררו עם מגיען לישראל. לעומת זאת, אצל הצעירות, הדבר שונה לגמרי. נשים צעירות כיום נאלצות להתמודד כל אחת לבדה, מול המערך הרבני, הבירוקרטי, הסמכותני. רבות מהן בוחרות לוותר כליל על הטבילה הזאת ולפנות לטקסי נישואים אלטרנטיביים שאינם בסמכותה של הרבנות האורתודוקסית בישראל. כלומר, בניגוד לדור הסבתות והאימהות שמצאו את עצמן טובלות בעל כורחן, בנות הדור הצעיר שאינן דתיות יכולות לבחור אחרת. ואכן, יש שבוחרות לוותר על הטבילה במסגרת ומטעם הממסד הרבני. נשים צעירות אלה כבר רכשו מיומנויות רבות במנהגי המקום ומבינות היטב את ההתנהלות שמתקיימת בישראל. הן חזקות, הן בעלות ביטחון עצמי רב, הן מזהות את ניסיונות הכפייה של הממסד הרבני ומגיבות להם באי הסכמה ובהתנגדות פעילה לטבילה, שבעיניהן היא בעלת ממד גזעני, מדכא ומיותר מיסודו. זאת משום שהן כבר יהודיות גמורות וכשרות.